שאם אדם, אם אדם מתוחדך, יש לו איזה עצבות, איזה חלישות הדעת, והוא אוכל. ומתוך האכילה הזאת הוא מגיע לשמחת הלב. זאת השיחה הזאת של רבנו. אז רבנו אומר שם הדבר פלא. הוא אומר, וזה נחשב לו, וזה עושה תיקון כמו הקורבנות בבית המקדש. סליחה, כמו אכילת הכהנים בבית המקדש. וכתוב, הכהנים אוכלים ובעלים מתכפרים. עיקר הכפרת העוונות הייתה על ידי אכילת הכהנים. אז זה דוגמה איך התענוג שמחבר את האדם עם הקדוש ברוך הוא, תענוג גשמי, זה תיקון ולא קלקול. כי באמת, בעומק הדבר, התיקון והקלקול זה לא אם התענוג הוא גשמי או רוחני, אלא אם התענוג הוא מחבר אותנו עם הקדוש ברוך הוא, מפריד אותנו עם הקדוש ברוך הוא. מכיוון שבדרך כלל, במציאות העולם, בתענוג רוחני יותר קל לאדם להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, ובתענוג גשמי יותר קשה לו להתחבר עם הקדוש ברוך הוא. לכן אומרים בדרך כלל שתיקון התענוג זה להתרגל לתענוגות רוחני ולא לתענוגות גשמיים. מה שאנחנו, כל העולם מפחד מתענוגים גשמיים בצדק, זה לא בגלל שאין אלוקות בתענוגים הגשמיים, אלא בגלל גודל היצרה שיש בתענוגים הגשמיים, שיכולים להוליד אצל האדם מיד פירוד מהקדוש ברוך הוא. הדוגמה הזאת, שאדם מדוחדך והוא אוכל משהו וזה משמח אותו ואז הוא חוזר להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, אז רבנו אומר את זה. זה מעלה נוראית מאוד, זה מעלת אכילת הכהנים בבית המקדש, שבעלים, זה מחפר עוונות, זה אכילה שמחפר. אם אדם עצוב, עכשיו צריך לדעת כלל, אם אדם עצוב, הוא הלך לחנות ועכשיו הלכתי לקנות לפני כמה זמן בסופר ליד הבית שלנו, אז ראיתי שבשוקולד, בשוקולד אני ספרתי 17 סוגי שוקולד ואז הפסקתי, כבר די, התעייפתי כבר. כשהייתי צעיר, אני זוכר, היה שוקולד אחד, שוקולד הפרה, זהו, זה מה שהיה בעולם. ופעם, אתה יודע, בשבת היו נותנים לכל ילד 4 קוביות, וזה היה עונג שבת, היה כזה משהו מאוד מיוחד. היום, באמצע השבוע, אז אתה מתחיל מ-17 חבילות שוקולד. עם קרם כזה, ועם מילוי כזה. אז הבנו אומר, מלמד אותנו עצה. עכשיו אדם עצוב, הוא מדוחדך. הוא יודע שאם הוא ילך לסופר, הוא יקנה איזה חבילת שוקולד מהמשופרות, מהטובות שיש, הוא יאכל את זה, והוא יהיה שמח מזה. אבל אם זה ביום יום, וזה... לא, רגע, חכה, בסדר, תראה את זה. אני אגיד לכל, סתם, במושג הזה. לא, לפני, אני מבין את השאלה שלך, אבל לפני השאלה שלך, אנשים מפחדים לאכול שוקולד, כי הם בטוחים, לאכול שוקולד זה עבירה. בסדר, לא עבירה בהלכה, אלא עבירה במידות הרוחניות. לא, זה לא עבירה במידות הרוחניות. אם זה מה שעכשיו משמח אותך, נותן לך חיות, נותן לאדם, רבנו אומר, לא רק שזה לא עבירה, ברוחניות אני מתכוון, במידות הרוחניות. רבנו אומר, זה עושה תיקון עצום ונורא. לא צריך לפחד לאכול שוקולד. רב, זה מזיק גשמי? מה? לא, אם אדם יקבל את זה לשם שמיים. לא, זה לא מזיק גשמי. למה? למה שזה יזיק גשמי? לא, יש שיטות לא לברך על זה, זה הזו כמעטי. אני אומר את זה, אני אומר את זה, מצד הבריאות, לא באמת, אני... יש כאן צבא שאדם אוכל משהו, מה זה לא בריא, לא רעל, אבל דברים כמו... תראה, מה אתה מתכוון? לא התכוונת עכשיו שהוא יושב, עשה ערימה של חבילות שוקולד, והוא גמר. שתי שורות, מה זה יכול להזיק? מה יכול להזיק שתי שורות? אבל יש כאן אנשים ששורים אותך ש... שתי שורות יכול להזיק? איך אתם מחלוקת אחרי זה? מה? זה מחלוקת... כאלה, חצו לילית עכשיו, אתה יודע. יש בקשה לילית שקו מגדים, ירחיבו אותו. רוצים לעשות תיקולים בשביל? צריך לדעת, צדיק אוכל לסוף הנפשו. לא, אם זה משמח את... אדם שכל יום בעצבות, כל יום שתי שורות. שתי שורות כל יום? אשרי מי שיצא ידי חובת שתי שורות כל יום. מה הבעיה בשתי שורות כל יום? מישהו פה, כלי תרם. אני רוצה לשאול כאילו לכל הבעיות. חסה נותנת להם חיות. חסה נותנת להם חיות. מצלק. שתי שורות שוקולד. שתי שורות שוקולד. שתי שורות שוקולד, מה הבעיה בכלל בשתי שורות שוקולד? זה בדיוק גם לא מזיק. אם אדם, אם אדם צעיר, זה מזה משמח. תחשוב, אתה יודע מה, אני אתן לך משהו. תחשוב, בוא נחשוב רגע לאיזשהו דבר. וזו דוגמה מציאותית. אדם עכשיו עומד לפני תפילה. עומד לפני תפילה, שחרית. יש עניין לא לשתות לפני שחרית, נכון? אבל עכשיו הוא יודע שאם הוא ישתה כוס קפה,
בבית כנסת, לפני תפילת שחרית, כל התפילה שלו עכשיו תהיה אחרת לגמרי. יהיה בתרועות, תהיה בשמחת הלב, הכל זה. ואם הוא לא ישתה את הקפה, אז הוא זכה למעלה, הוא לא שתה לפני התפילה. אבל התפילה שלו תהיה אולי 30% ממה שהוא יכול היה להתפלל. וזה מציאות אמיתית. מה, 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 מה כדאי, מה ראוי לעשות פה? לשתות או לא לשתות? על מה הגבול לזה הרב? מה? בסדר, אוקיי. אז יש שאלה, אתה צודק, יש פה שאלה על הגבול. שאלה על הגבול. אבל אם אדם הולך עם נקודת האמת, מה השאלה? ודאי שישתה. אני, לפני כמה שבועות, יצא לי להיות בית כנסת שיש שם מניין של מקובלים שמתפללים בכוונות, ובכוונות הרשש, בתפילת עמידה, עמידה, בלי החזרה, זה 25 דקות, מינימום. ככה מתפללים, זה כמעט שעתיים כל תפילה. אני ראיתי אותם, כמה תלמידי חכמים, לפני שהם מתחילים את התפילה, הם הולכים, הם מכינים לעצם כוס קפה עם חלב ועם סוכר, והם מניחים תפילין ושותים את הקפה ו... אצלנו הם היו עושים עמוד. מה? בוודאות אני אומר, בוודאות שהם עושים עמוד. אבל זה הוצאות שחוזרות על? שתי שורות שוקולד? לא, שאדם הולך ועכשיו, פעם יש ניסיון בזה. ועכשיו הוא מוציא הוצאה של גדולה נגיד, דברים כאלה שמסמכים אותי, זה הוצאות שחוזרות? אם, אין לך, הכלל הוא, אם זה באמת לשם שמיים, מתוך בירור, מתוך עבודה, לא שאתה נסחף פה אחרי דבר. אתה לא יכול לדעת במאה אחוז. כן, בסדר, במאה אחוז זה יכול להיות, אבל זה מתוך עבודה, מתוך עבודה, אז כן, בהחלט שכן. כמו שבת כאילו, שאדם מוצא הוצאות. הרי זה חידוש של רבנו, רבנו אומר את הדיבור הזה שהאדם מסמך את עצמו באכילה, זה במדרגת אכילת הכהנים בבית המקדש. זה לא פשוט, זו הייתה עבודה מאוד מאוד גבוהה. הזוהר הקדוש אומר בעניין מסוים שהתענוגים שאדם מרגיש, הזוהר משווה בכמה מקומות את תענוגי האדם הגשמיים לקורבנות על המזבח. אנחנו מאוד נזהרים, מאוד שומרים על עצמנו ועושים גדרים בגלל גודל היצרה שמבלבל את האדם בהנאות הגשמיות. וזה נכון, באמת יש יצרה גדול. אבל אם מכוונים לשם שמיים, על פי ההלכה ועל פי התורה, אני יודע שזה... איך אפשר לברר את הגבול הרב באמת מה... אני אגיד לכם, אני יודע, ויש, אני יודע גם, גם היום יש בברסלב שמקיימים את זה כפשוטו. מקיימים את זה כפשוטו. ויש כאלה שלא יכולים לעשות את זה. לא יכולים לקיים את זה כפשוטו. נכון ש... אנחנו לומדים מתוך הסיפורים של רבי נתן, ולמעשה יש לזה גם מקור בזוהר. אבל עם כל זה, האדם צריך גם לראות באמת איפה הוא אוחז. זאת אומרת, מצד אחד אנחנו לומדים, נכון, יש בזה יסוד מאוד גדול בדבר הזה, אבל עם כל זה שיש בזה יסוד מאוד גדול, יש גם צד שני של הדברים. אנחנו יכולים לראות את זה, שמצד אחד רבנו כל כך דיבר במעלת חצות, שיבח את המעלה הזאת, ואנחנו יודעים כמה שכל הספרים הקדושים מדברים מהחשיבות של המעלה הזאת, ועם כל זה שבא אליו תלמיד ואמר לו שאם הוא קם בחצות אז הוא כל היום מבולבל, ואם הוא יקום בשלוש אז יש לו יישוב הדעת. אז מה רבנו אמר לו? החצות שלך זה שלוש. בגלל אמרתי, רבי נתן דריך אחר. באמת שלא לעשות לאופן כזה. כן. זה שהוא לא דיבר על עצמו. כי אמרתי, אם לא ילמד מרבנו על עצמו, שאנחנו לא מחזיקים מודגה שלו, אז ילמד אולי ממה שרבי נתן הדריך מישהו. כן, גם זה גם, גם מהדרכה, אתה... זה... הוא אמר את זה לבן שלו. זה אומר, זה מישהו מסוים, זה לא אומר לכל המצבים. ותראה, אני רוצה גם להגיד משהו באופן כללי. באופן כללי. שוב פעם, לא להפחית בחשיבות של הנקודה הזאת. אבל מצד שני, לדעת שלפעמים יצא שכרנו בהפסדנו. שאנחנו נחמיר מאוד ונדגדג מאוד במשהו, ובעצם אנחנו נפסיד הרבה מעלות רוחניות של דבר הזה. זה כותב רבי יעקב מאיר שכטר בספר ליקוטי אמרים. יש לו ספר שנקרא ליקוטי אמרים. אז הוא כותב את הנקודה הזאת. שמדוע? מכיוון שיש מצבים, השאלה עד כמה האדם עובר קשיים נפשיים ורוחניים. יש סף מסוים שאתה רואה, העצות משתנות, ההנהגות משתנות. פעם אמרנו משל, שהרפואה הטבעונית וכל המומחים בגוף יגידו לאדם, דבר אמיתי, אדם זה מאוד בריא שהוא ילך 2,000 מטר כל יום. זה באמת נכון, זה באמת בריא מאוד לגוף האדם שילך 2,000 מטר. אבל אם אנחנו נבוא למחלקה הנוירולוגית, לאנשים שמחוברים בצינורות, לאינפוזיות ולהנשמות, ונגיד להם, נעודד אותם, נספר להם בהתלהבות שללכת 2,000 מטר כל יום זה מעלה מאוד גדולה,
אמרנו אמת לא במקום הנכון. אני רואה היום, אנחנו רואים את זה, שמה שחסר בתורה, בתפילה, בעבודת השם, באופן כללי, זה ההתחברות הפנימית עם הדברים. יותר יישוב הדעת בלימוד התורה, יותר יישוב הדעת בתורה, בתפילה. וכשאין יישוב הדעת, אין התחברות פנימית עם הקדוש ברוך הוא. ראיתי הרב המקומן הכותב שיש, החיבור שלנו עם הקדושה זה על ידי שאדם מקבל מוחים. ובכלליות יש שתי מדרגות. בפרטיות יש הרבה מדרגות, אבל בכלליות יש שתי מדרגות. מוחין דעימה, מוחין תאבה. זה כתוב הרבה עשורים הקדושים. אז הרב המקומן כותב דבר מאוד יפה. הוא אומר, מוחין דעימה זה התחברות עם התורה, עם המצוות, עשים טובים. מוחין דאבה זה התחברות עם הקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שיש מדרגה שאדם מתחבר עם התורה, מתחבר עם הקדושה, הוא מקיים מצוות, הוא לא מתחבר עם הקדוש ברוך הוא. כדי להתחבר עם הקדוש ברוך הוא צריך מוחין דאבה, זה מוחין יותר עליונים. אבל אנחנו צריכים לראות, לבדוק, האם במעשה של התורה הזה, של התפילה הזאת, אם אדם רק במוחין דאימה, אז הוא יסתכל עכשיו, זהו, על המספר דפים שעברתי פה בספר. או על החיצוניות של המצוות, על החיצוניות של העצות והנהגות. זה נקרא מוחין דאימה. במוחין דאבה, אדם מבין שאני צריך להשתמש בעצות, במצוות, בתורה, בתפילה, אבל התכלית זה לא להספיק כמה שיותר דפים פה בספר. אלא הדפים האלה בספר צריכים לחבר אותי עם הקדוש ברוך הוא. זה ההסתכלות היותר פנימית. כשאדם מסתכל, בהסתכלות היותר פנימית, דברים משתנים. דברים משתנים. אדם מבין, אם אני צריך להקל במשהו, לא להקל בלעבור עבירה. אין לנו יותר לעבור עבירה. אבל בדברים שהם מגדר הידור, מגדר של תקנות, של עצות, בעבודת השם וברוחניות, אם אנחנו מוותרים עליהם, אבל זה יוצר אצלנו מציאות יותר של חיבור עם הקדוש ברוך הוא, אדם מבחינת מוכין דאבה ידע שהוא צריך לעשות את זה. כל מה שיוצר יותר שהוא יותר מוכין לעשות את זה? זה הקו המנחה? אם זה לא בגדר של עבירה. כן, אם בדיוק. אם זה לא בגדר של עבירה, על פי רוב כן. על בדרך כלל, בוא נגיד באופן כללי, כי בכל אופן צריך פה תמיד לבדוק את זה. נשמע עם קורא פקס לבוקר. מה? לא, זה... תראה, אנחנו ודאי לא מזלזלים עכשיו גם חלילה במה שרבי נתן אמר. אנחנו לא יכולים עכשיו להשתמש בזה, לקבל היתר, בוא נעשה בעלות השחר סעודות. נביא זה, בקר, סטייקים, לא שאנחנו לא אומרים את זה ככה. אלא אדם צריך ככה בחוכמה להתבונן על הדברים. אם הוא למשל ישתה כוס קפה או יהיה... מה נחוץ לו? מה? מה נחוץ לו? כן. שזה בעצם גם לא, זה לא סותר את כל מה שרבי נתן אמר, כמו שהצדיקים אומרים. בוא נגיד שהוא לא מקיים את זה עכשיו בשלמות, אבל החוסר השלמות הזאת בעצם הביא אותו ל... זה... כמו שגם רבי יצחק לא היה מגיע לכזה ניתוק. אם הוא לא היה שותה את הקפה, לא, זה לא היה כזה... בפשטות ככה, בפשטות ככה. תראה, צריך לזכור, זה ה-250 שנה האלה, 200 שנה בינינו לבינם, זה עולמות. הדור שלנו... לכן אני אומר, להגיד הלכה, בדיוק צריך לעשות ככה, בדיוק ככה, אי אפשר, למה זה שונה מאדם לאדם. אבל ככל שאדם יותר מחובר עם הפנימיות של עבודת השם, שזה יותר מחובר עם המוחין דאבה, הוא כל הזמן מסתכל מה עכשיו השם רוצה ממני, איך אני מתחבר עכשיו עם הקדוש ברוך הוא. אז אני חושב, זה הדיבור שרבנו אמר, שאדם צריך לחבר את ליבו, איך הלשון שמה בעתו הזאת? לנקודה שייכת לליבו עכשיו. להתחבר עם הנקודה שייכת לליבו עכשיו. מה הכוונה להתחבר עם הנקודה שייכת לליבו? שהעבודה של ה... זה הטעם גם בסיפורי מעשיות. זה... התורה מגדירה לנו בכלליות את המסגרת הכללית של היום, מסגרת הכללית של עבודת השם. העבודה של הצדיקים זה להיכנס יותר ויותר לפרטיות עד שהם יגיעו כל דקה ודקה, כל שנייה הם בחיבור עם הקדוש ברוך הוא. אז למעשה אצלהם יש כזה מין מציאות שהם כל הזמן מחפשים איך עכשיו אני מחובר עם הקדוש ברוך הוא. ולפעמים החיבור עם הקדוש ברוך הוא, שזה בחינת הטעם, עכשיו זה הוראה אחרת. יש פה נקודה אחרת. החיבור דורש נקודה אחרת. כשאדם הוא בבחינת מוחין דעימה,
העבודה שלו, זה עבודת השם, אבל זה עבודה חיצונית, אז יש לו גדרים כלליים, יש לו גדרים כלליים, אבל עדיין אין לו את המוחין דבר, את הבחינה של ההתחברות עם הקדוש ברוך הוא. וככל שאדם יותר בהתחברות עם הקדוש ברוך הוא, כל ההסתכלות היא משתנית לגמרי. לא צריך להיות בהדרגה כזאת? ודאי שכן. זאת אומרת, זה הדרך שצריך להיות כל הדבר דרך מוחין דימה, אחר כך? ודאי שכן, ודאי, ודאי שכן. זה חייב, זה לא חייב להיות בהדרגה ובזהירות ובמתינות וכל דבר לבדוק, כי היצר עדיין מפתה אותנו. ודאי שכן, ודאי שכן. הכיוון של הדרך זה זה. אבי צדוק כותב דבר מאוד מעניין. הוא אומר, איך דוד המלך ברח מאבשלום, הייתה לו אהבה אמינה ללכת לעבוד עבודה זרה. אז אנחנו זוכרים, שיבוא עד ראש, כתוב בפסוק, יבוא עד ראש, אומרים חזן, מכאן שדוד המלך רצה לעבוד עבודה זרה. היה לו סברה שלמה. היה לו סברה שלמה לעשות קידוש השם בזה. יש אותם כל המהלך. והיועץ שלו, קראו לו חושי הערכי, אז הוא אמר לו, אין יצא ואין תמונה כנגד השם, אל תעשה עבירה. מרצון, אל תלך לעשות עבודה, גם אם אתה מכוון לקידוש השם. והוא אמר לו את העצה הזה. שואל לו בצדוק, בסדר. אמר לו את העצה. אבל הוא אומר, איך בכלל הייתה אהבה אמינה לדוד שלקידוש השם צריך ללכת לעבוד עבודה זרה? מאיפה נולדה אהבה אמינה אצל דוד? זה אומר דבר, הוא אומר שם יסוד מאוד גדול. הוא אומר שכל עבודתו של דוד המלך זה היה בחינת התם. זה היה הבחינה שכל רגע ורגע לראות איך אני מתחבר עם הקדוש ברוך הוא ואיך אני מקדש את השם. מקדש שם שמיים. ואז כשהיה לו השגה נגד התורה, שעכשיו זה קידוש השם, הייתה לו אהבה אמינה שזה מה שהוא צריך לעשות. זה הייתה טעות. אבל האפשרות של הטעות הזאת הייתה מתוך העבודה שלו, שהעבודה שלו זה לא לקיים את התורה בגדר חיצוני, אלא כל הזמן בגדר פנימי. התחברות, זה נקרא מוחין דאבה. שכל הזמן התחבר, התחברות עם הקדוש ברוך הוא. הזוהר הקדוש אומר, בפרשת תזריע מצורע, עכשיו הזוהר אומר, שכתוב שמה זה מצורע, סגירו מנהירו אילה, סגור מהאור העליון. אז אומר הזוהר הקדוש, מה הכוונה סגור מהאור העליון? שיש לו מוחין דאימה ואין לו מוחין דאבה. כל היסוד של הצרעת, זה כשאדם עדיין רק במוחין דאימה. למה? כי אתה צודק מה שאמרת, אנחנו חייבים לעבור דרך זה, וזה הכל בירורים. אבל אנחנו אומרים את זה כתמרורים. אתם רואים בדרך, כי כל עוד האדם עובד את הקדוש ברוך הוא בבחינת מוחין דאימה, פירוש הדבר אין לו חיפוש פנימי של התחברות והתקשרות עם הקדוש ברוך הוא. לאדם, אז הזוהר הקדוש אומר, זה סגירו ניאור העילה, זה עדיין אתה סגור מהאור העליון. כי האור העליון באמת נקרא אור הבא. האימה מחבר אותנו עם הקדושה, אבל לא מביא אותנו למקום השלם והאמיתי. לכן אדם יכול ליפול לצרת. והצרת זה גאווה, זה לשון הרע, וכל מה שכתוב שזה בא... זה. לכן, אני אומר, אין בזה הלכה, תראה, גם ב... אתה יודע, כתוב, יש פסוק, אני זכרתי איפה הפסוק הזה, נראה לי באיוב הפסוק הזה, נתיב לא ידוע היית. אז הבן נוערי מסביר מה זה נתיב לא ידוע היית, יש שם הדבר הנפלא, הוא אומר, נתיב לא ידוע היית, זה הנתיב בין מוחין דאימה למוחין דאבה. זה סוד, זה סוד נעלם. איך עוברים מאמא לאבא? מי זה היית? מה? אז אני לא יודע מה שהכוונה שם, למה זה מרמז העניין של היית. אז למה זה דווקא היית? צריך לראות את זה. אבל המעבר ממוחין דאמא למוחין דאבא, זה הסוד של כל התיקונים. כי אנחנו לא יודעים איך לעבור לזה. לכן האדם צריך הרבה להתפלל על זה, הרבה להתבודד, הרבה להתחבר עם הצדיקים ולרצות את האמת, ואז מגלים אותו, מגלים לו, מובילים אותו ממוחין למוחין דאבה. כי אין הלכה, אם היה הלכה ברורה, אם היה אפשר להגיד, כך תעשה וכך לא תעשה, זה נמצא במוחין דאמא. במוחין דאמא אתה יכול להגיד, זה ההלכה הברורה, זה המסגרת שלה, ופה זה מסתיים. במוחין דאבה, מכיוון שזה אלמא דאיטקסיא, זה החיבור הפנימי של הנשמה עם הקדוש ברוך הוא, שם זה בערפל. זה כל הזמן אדם הולך שם בערפל. כן לעשות את זה, לא, זה כן נכון לעשות, לא נכון לעשות. אבל בדרך שאדם... זה שונה מאדם לאדם. זה שונה מאדם לאדם, ושונה אצל האדם מיום ליום. ולא רק מיום ליום, לפעמים משעה לשעה. יש יומים שבאמת האמת שאדם ימסור את הנפש, ולא יעשה. ויש ימים שהאמת של האדם שהוא כן יעשה. איך מבררים את זה? זה דרך של תפילה והתבודדות. אורן ישם דרכך, הלך בעמיתך. זה דרך התם. רק יש לנו הבטחה, שברגע שבדרך שאדם רוצה ללכת, מוליכים אותו. אז מוליכים אותו בנתיב לא ידע עית. במעבר ממוחין לאמא למוחין לאבא. ודרך אגב, יש גם
הבן אומר את זה, במקום אחר, בסיפורי מעשיות, שהמוחין דאימה מתנגדים למוחין דאבא. זה באדם עצמו. וזה גם יכול להיות בחיצוניות, אבל גם באדם. כל מה שאדם קיבל מצד מוחין דאימה, יכולים להתנגד אצלו למוחין דאבא. הוא אחר בדוגמה? מה? כן, שאדם מתרגל, אנחנו גמישים קצת, כבר קצת מורגלים בדרך של רבנו, אז יש לנו גמישות מסוימת. אבל אדם מתרגל לגדרים ולסייגים של התורה בלי לזוז כחוט השערה. כחוט השערה. זה מוחין דאימה. זה הגדרים, המדויקים, הכל, זה מוחין דאימה. לפעמים, כדי שהוא יעבור למוחין דאבא, הוא יצטרך לשנות מהגדרים. עכשיו, לא בעבירות. לא רק בעבירות. אבל, בוא נגיד, הוא רגיל 20 דקות לפני כניסת שבת, אין תנועה בבית. עכשיו, יום אחד, אשתו הייתה צריכה לעשות עוד איזה עבודה 5 דקות אחרי כניסת שבת. מצד מוחין דאימה, זה סכינים וחרבות. מצד מוחין דאבא, בוא נשמע, בוא נשאיר את השכינה בבית, בוא נשאיר את החיבור עם הקדוש ברוך הוא בתוך הבית. אז המוחין, מוחין דאימה, תמיד התנגדו לקבלת המוחין דאבא. וזה חלוקת העצה כאילו שבא לעולם? כן, זה אחת הסיבות לחלוקת העצה. גם, גם ההתנגדות לצדיק האמת, היא גם הרבה פעמים היא נובעת מהנקודה הזאת. כי הוא בא ומראה לנו רובדים יותר פנימיים, יותר עמוקים בעבודת השם ובתורה. לכן לעולם קשה לקבל את זה. יש כאלה שאומרים על הצדיק, זה כאילו, כביכול זה כפירה. כאילו זה פה דרכים חדשות וכן הלאה. בגלל שזה מצד מוחין דה... כאילו זה מוחין דה... לא, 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 לא. זה לא ככה. לכן אני אומר, זה נתיב לא ידעי, זה לא כל כך פשוט. זה לעבור את זה. זה לא עכשיו שכל דבר שגורם לנו שמחה, צריך לעשות את זה, כי זה מוחין דאבא, זה לא כך. כל המושג הזה שעכשיו דיברנו, זה רק לדעת שיש, בכלליות, יש עבודה, יש רובדים יותר פנימיים בעבודת השם, והרובדים היותר פנימיים זה שאנחנו הולכים בדרך של לחבר את עצמנו, את נפשנו, את ליבנו עם הקדוש ברוך הוא, שהמצוות הן לא התכלית, אלא המצוות הן כלים. כלים להביא אותנו לתכלית, שהתכלית זה דבקות, זה חיבור עם הקדוש ברוך הוא. ובמוחין דאימה עדיין אדם רואה את המצוות כתכלית. במוחין דאבא אדם משיג שהמצוות והתורה זה כלים וזה אמצעים להגיע לתכלית. אבל זה הכל מה שאנחנו יכולים להגיד. הלכה למעשה, אני אומר, זה לא פשוט. זה לא פשוט שעכשיו כל דבר אנחנו נוותר לעצמנו ו... אז מהיום מאוד אנחנו יכולים להגיע גם לחוף הים, חס ושלום, לדמיונות ולשטויות והבלים. אלא צריך, זה רק בדרך של תפילה, התבודדות, התבוננות עמוקה בדבר, לראות איך עוברים ממקום למקום. איך עולים משלב לשלב. מה, מוכים לאהבה גם מוכים לבנית? כן, בטח, אני יודע שכן. כי זה כאילו שישים ביחד. כן, כן, זה, נכון, זה בוודאי, בוודאי שכן. בוודאי שהם נמצאים גם מוכים דימה. מה הכוונה בהלכה למעשה שנמצאים גם מוכים דימה? שאחרי הכל, התורה והמצוות שהם ביחסיות, בערכים, אין נקראים עדיין מוחין דאימה, הם מחוברים עם הדבקות בקדוש ברוך הוא. וזה ייחוד אבא ואמא. ייחוד אבא ואמא זה לא שאנחנו מגיעים לדבקות בלי התורה והמצוות. כי אם מגיעים לדבקות בלי התורה והמצוות זה עבודה זרה ממש. זה אפשר לנסוע להודו, יש שם דבקויות גדולות מאוד בכל מיני... מוחין דאבא דקליפה. זה יכול להיות סיטרה אחת גדולה. אנחנו כן צריכים את התורה והמצוות. אנחנו כן צריכים את הדרכים שהתורה מלמדת אותנו, שהם נקראים מוחין דאימה, לא לוותר עליהם. חס ושלום, אסור לוותר עליהם. אלא לראות איך הם מביאים אותנו לתכלית. שזה נקרא, המוחין דאבא זה דבקות בקדוש ברוך הוא. הם לא, המעבר ממקום למקום זה... המעבר ממקום למקום זה הפוך, זה לעשות איחוד אבא ואמא. זה לחבר את הדבקות עם התורה והמצוות. נכון. מישהו? אם אדם עכשיו מרגיש התנגדות לאיזה עבודה מסוימת, מצד אחד הוא חושב אולי זה מצד המוחין דאימא שלו, כאילו... מצד הוא רוצה קביעות מסוימת, מצד שני, אולי זה כאילו... הוא גם לא מרגיש חיבור עם הדבר הזה. אני שואל, כאילו מוחין דאבא הוא צריך להרגיש חיבור
שיכול להיות שהקושי שלו לעשות את זה זה דווקא בצד כמו יצרה המוכין לאימא שלו. יכול להיות מצב כזה. כן, יכול להיות מצב כזה. יכול להיות שבאמת זה מוכין לאבא, אפילו שהוא ירגיש קושי בזה, והוא לא... כן, כן. רק מה, כדי לברר את נקודת האמת, זה אדם צריך לחפש את האמת. לכן, אי אפשר לברר, מצד השכל אי אפשר לברר את זה. אלא מצד מה אפשר לברר את זה? מצד הלב. הכוונה שאדם מבקש מעומק הלב לדעת את האמת, מצד זה הוא מברר את זה. לכן זה לא, אנחנו לא אמרנו שום דבר הלכה למעשר. יותר מה שדיברנו על זה, לדעת שיש כזה דרך, יש כזה נתיב, ואנחנו צריכים לחפש את הפתחים, את הדרכים, איך הולכים. וזה מה שהתורה מגלה לנו, נתיב לא ידוע עית. אין פה כללים, אין פה דברים ברורים. בתפילה, זה הרבה. כן, בדיוק, זה הרבה תפילה ורצונה. מה שרבנו אמר לתלמיד שלו על השלוש חצות, זה כי פשוט נקרא לו מעלת חצות? כאילו זה לא חצות סוף כל סוף. לא, אז הוא אמר לו, זה החצות שלך. אבל זה לא... אתה יודע, זה קשור למוחין דעימה ומוחין דעבה. זה קשור לזה. הרבה דברים בתורה, הם באמת מדברים בכלליות ולא בפרטיות. אפילו מעלת חצות זה בכלליות ולא בפרטיות. נכון שמעלת חצות היא גדולה ועצומה מאוד מאוד, מאוד מאוד, ועם כל זה, אפילו בספרים הקדושים כתוב שיש נשמות למשל שהתיקון שלהם זה לא לקום בחצות. וזה התיקון שלהם, זה גוף התיקון שלהם. לכן זה שרבנו אמר לו, החצות שלך זה שלוש, זה כפשוטו. בוא נבין מה זה חצות. מה המעלה הרוחנית, הפנימית, אצל האדם בחצות. ואז נראה, האם מעלת חצות יכולה להתקיים בשעות אחרות. זה למשל הדרכים של להסתכל יותר בפנימיות הדבר. אז יש ייחודים. רבנו ארי כותב בשער הכוונות, שדבר ראשון היום מתחלק ארבע זמני ממשלת עליון, ככה לשון שלו. ארבע זמני ממשלת עליון. זה מתחלק מנצח חמה, או לא, בין עלות השחר לנצח חמה, זה מתחיל בזמן הראשון עד חצות היום, מחצות היום עד שקיעת החמה צאת הכוכבים, ומשקיעת החמה עד חצות לילה, ומחצות לילה עד הבוקר. שזה ארבע, זה, ככה זה הלשון, זה ארבע שעות של ממשלת עליון. עכשיו, בארבע הזמנים האלה של ממשלת עליון, רבנו ארי מסביר, מה זה? זה שפע רוחני, אלוקי, שיורד לעולם. יש שפע שנקרא החצי הראשון של היום. יש שפע שנקרא החצי השני של היום, של חצי הלילה הראשון, חצי הלילה השני. והשפע הזה יש לו שמות, ייחודים. יעקב ולאה, יעקב ורחל, ישראל ולאה. ועוד חילוקים יש בדבר הזה. אז כתוב, כמובן זה בעץ חיים או בשער רוח הקודש, לא זוכר בדיוק, אבל זה כתוב בדבר הזה, שיש נשמות שהשורש שלהם זה מייחוד מסוים. למשל, דוגמה, הייחוד שלהם זה מיעקב אליה. ביעקב אליה זה עד חצות לילה. אז הם ירגישו יותר חיות דווקא עד חצות לילה. זה מה שהם צריכים לעשות. כן, הם ימשכו מאוד לעשות את הדבר הזה. אז זהו, אז לכן, זה גם כן, קשור לנתיב לא ידוע עית. זה ההבנות, זה נקרא המוחין היותר פנימיים. שאדם גם מגיע לנקודת העבודה הפרטית והמיוחדת שלו ולא הכללית. אנחנו יודעים מהתורה, אנחנו יודעים את הדרך הכללית. צריך לשמור שבת, צריך להניח תפילין. זה ארבעה חלקי שולחן ערוך. מה שאנחנו אמרנו עכשיו, זה החלק החמישי של השולחן ערוך, מה שלא כתוב. וזה בירור, שזה אדם מברר. כשאדם מתקרב לצדיקים אמיתיים, ויש לו דרך של תפילה והתבודדות, והוא מבקש מהקדוש ברוך הוא, הורני השם דרכך, הלך בעמיתך, משמיים מוליכים את האדם בנקודה הפרטית והמיוחדת שלו. זה ה... אין... מה? כן, כן. ההתקשרות עם הצדיקים וההתבודדות, הם מוליכים את האדם בדרך הזאת. בדורות הקודמים, היו דורות שאדם היה בעל הצדיק, תקופת הבעל שם טוב, רבנו ארי, ורבנו גם כן, והבן אדם היה בא, והצדיק היה אומר לאדם, בדיוק מה הוא צריך לעשות בעולם הזה. כמו שהפעם הבעל שם טוב היה בא אליו איזה רב אחד, פוסק. אמר לו, מה התיקון שלי? אמר לו, להיות עגלון. שלח אותו להיות עגלון. והוא הלך, הוא קיים את זה, הלך להיות עגלון. אז הרבה סיפורים כאלה יש, היום אין את זה. או אם כן, זה מאוד מאוד נדיר.
בפרט אם שזה יהיה אמיתי.